מה שרואים פה, סדר גודל, לא נגיד את המספר, סדר גודל של 500,000 חיילים משרתים, רואים פה חברת מופת. רואים פה התלכדות של אנשים שחושבים אחרת, נמצאים ממגזרים שונים, מסוגי התיישבות שונה, מאמונות שונות, מדתות שונות, והם מוכנים להסתכן ולסכן את החיים שלהם אחד למען השני. הסולידריות הזאת, ההקרבה הבלתי רגילה הזאת, בעיניי היא סמל ומופת לחברה הישראלית. בקבע ובמילואים הם מקור העוצמה שלנו, כי בסוף מקור העוצמה של הצבא זה אנשים, זה הרוח והערכים שלהם. שאנחנו מחויבים לעשייה הזאת, אני אתן כמה דוגמאות למה שאנחנו עושים. אחת, אנחנו נגדיל מלגות. אנחנו מצמצמים ימי מילואים, בשבוע הקרוב נשחרר הרבה כדי לאפשר למשק ולאקדמיה לנו. שינינו חוק מילואים תוך כדי לאפשר להם לצאת הביתה יותר. התכנסנו לייצר מילואים לאורך כל השנה, והעוצמה שלנו זה היכולת לשמר אורך נשימה ולחימה לאורך זמן. המילואימניקים רוצים להרגיש סולידריות והזדהות איתם, שכל החברה מחויבת אליהם, בין היתר אוניברסיטאות. אני יודע שאתם מחויבים אליהם, מברך על המחויבות הזאת, מודה לכם על העשייה הזאת. אנחנו פה איתכם כתובת להמשיך ולמצוא פתרונות ביחד, באמת באמת, רק ביחד ננצח.